אני מבקשת להזמין את דוקטור דרור לימון כדי לדבר באמת, ואת חברי הפאנל שלו, כדי לדבר באמת על השיקולים הייחודיים שיש בחולי סרטן צעירים. בבקשה. מירב. יש פה שעון? כן. אבל יש שעון? טוב, בוקר טוב. אז קודם כל תודה לעמותת חלה סרטן על היום הזה, ועוד מעבר לזה על הפעילות הנפלאה. אני מכיר לשמחתי באופן אישי מטופלים שנעזרים בכם ומאוד מרוצים. תודה על ההזדמנות לדבר על קרינה בצעירים. נתחיל מצגת חברי הפאנל. אז יש לנו את פרופסור אהרון פופובצר, מנהל המכון האונקולוגי בהדסה, פרופסור מירב בן דוד, מנהלת המכון האונקולוגי באסותא רמת החייל, לרגע. ופרופסור מיכאי מירוביץ', מנהל המכון האונקולוגי בסורוקה. אני מנהל את מכון הקרינה בבלינסון. ובעצם אנחנו ננסה קצת לתת את הפוקוס על קרינה בצעירים, קצת כמו שקראתי, למצוא את האיזון הנכון בין יעילות לרעילות. זה נכון אצל כל המטופלים שלנו, וננסה לקחת את זה יותר לאוכלוסייה הצעירה. אז אנחנו יודעים שבכלל טיפול קרינתי יש לו חלק אינטגרלי מהטיפול בכלל לריפוי מסרטן, גם במחלות שנפוצות באוכלוסייה הצעירה, כמו לימפומה, סרטן צוואר הרחם, סרטן שד ועוד, עוד יהיו הרחבות בהמשך על חלק מהגידולים. משמש גם לטיפול פליאטיבי וטיפול מאריך חיים במחלות כמו גידולי מוח, והוא ניתן לפעמים גם כטיפול בודד וגם לפעמים כטיפול משולב ביחד עם טיפולים כימיים למיניהם או טיפולים סיסטמיים בכלל. אז אולי נתחיל רגע עם קצת מה ההבדלים העקרוניים בין טיפול קרינתי וטיפולים קרינתיים בין צעירים למבוגרים. אהרון, אולי אתה תתחיל רגע עם כמה נקודות. אז קודם כל גם תודה רבה על ההזמנה. אני חושב שיש כמה דגשים שיש לנו אצל צעירים בשיקולים של קרינה שהם פחות קיימים במבוגרים. אני חושב שהדגש הראשון הוא העובדה שאחד התופעות לוואי של הקרנות, שהוא אמנם נדיר ואנחנו רואים אותו אחד לאלפיים, בין אחד לחמש מאות אחד לאלפיים, וכל מי שמטפל מספיק רואה את זה, שקרינה בעצמה יכולה בעתיד לבוא אחרי 15-20 שנה סטטיסטית לגרום לסרטן נוסף, מה שנקרא סרטן שהוא אינדוס, שהוא נגרם על ידי קרינה, וככל שהשטח הקרינה יותר גדול, גם אם המנת קרינה היא נמוכה, יש יותר סיכוי סטטיסטי לכך. ולכן יש לפעמים מחלות מסוימות שבהן אנחנו משתדלים להימנע מקרינה, אם יש אפשרות של בין ניתוח וקרינה, למשל בסרטן גרון אצל חולים צעירים, ומעבר לזה, אצל צעירים אנחנו משתדלים להקטין את האזור השדה הקרינה, בשביל לצמצם את הסיכון הזה של התפתחות התופעת לוואי הזאת, תופעת לוואי אולי הכי גרועה שקיימת לקרינה. איזה דבר אחד. מעבר לזה, ישנם תופעות לוואי רבות לפי האזורים השונים, שאצל צעירים שהולכים לחיות הרבה מאוד שנים, כמובן התופעות לוואי האלה הופכים להיות מאוד מאוד קריטיות, ואנחנו מנסים לצמצם את זה. כמו למשל, אני מניח שמירב תדבר על זה בעוד שתי דקות, על אי ספיקת לב. למשל, בתחום של עמיחי ושלי, שאנחנו מתעסקים בראש צוואר, העניין של יובש הוא לא סוף העולם, אבל אצל אנשים שהולכים לחיות עם זה 40 שנה, יובש, נזק לבלוטות הרוק שגורם ליובש, או נזק לשיניים, הוא הופך להיות מאוד קריטי. ולכן אני חושב לסכם, אם אנחנו באים לדבר על שני המוקדים המרכזיים שאנחנו רוצים לצמצם אצלם את הצעירים, זה אחד, להימנע מכמה שיותר מהתופעות לוואי לטווח רחוק, בידיעה שהתופעות לוואי לטווח קצר הן פחות נוראיות, ודבר שני, לצמצם את האזור הקרינה, ובמידת האפשר להימנע מקרינה, בשביל להימנע בעתיד מסרטן שנגרם על ידי קרינה. אוקיי. Okay. אז רק באמת ככה אסכם אולי עוד כמה נקודות. אז יש לנו איזושהי נטייה בכלל בצעירים לתת טיפולים אגרסיביים יותר, גם טיפולים סיסטמיים אבל גם טיפולי קרינה לפעמים. בניגוד למבוגרים יש חשיבות לגיל שבו אנחנו נותנים את הטיפול. זה נכון עוד יותר כאשר אנחנו מדברים על ילדים, שזה
נושא אחר שלא ניכנס אליו. לעומת זאת, לעומת מבוגרים, דווקא לצעירים יש פחות מחלות רקע ופחות גורמי סיכון לפתח סיבוכים, נגיד כמו מחלות ריאות, אין להם מחלות כלי דם, ואז למשל פחות סיבוכים קרדיאליים או מוחיים, באמת יותר תופעות לוואי מאוחרות. צריך להגיד שאנחנו מדברים על תופעות לוואי מאוחרות מקרינה במבוגרים, אנחנו הרבה פעמים מדברים על תופעות לוואי של חודשים, פה כמו שאהרון הזכיר, אנחנו בעצם צריכים להתייחס תופעות לוואי גם של שנים. ודבר מאוד חשוב, שהאוכלוסייה הזאת יש לה תת ייצוג, זה קשור אולי גם קצת למה שהדוברים הקודמים אמרו, לא רק תת ייצוג בהתייחסות הקלינית שלנו, גם במחקרים קליניים יש תת ייצוג לאוכלוסייה הצעירה, והרבה פעמים היא נבלעת או נמעלת בתוך האוכלוסייה הכללית בכל מחלה. בעצם במה תלויה הפגיעה, אז גם קצת מפאת קוצר הזמן, אז זה תלוי כמו בכל קרינה, בסוג הגידול, איכן אנחנו מטפלים, איזה טיפולים אנחנו משלבים, באיזה גיל מתחילים את הטיפול, מה מנות הקרינה שאנחנו נותנים, קצת נדבר אחר כך אולי על סוג הקרינה, רק כדוגמה, פגיעה ריאתית למשל בחולים שאנחנו נותנים גם טיפול סיסטמי עם בלאומיצין, למשל בממאירות המטולוגיות, השילוב עם קרינה מעלה את הסיכוי לתחלואה ריאתית. בעצם כל מערכת יכולה להיפגע, ואולי נתחיל רגע עם קצת התייחסות למערכות השונות, עם סרטן שד. מה מאפיין את החולות האלה, מירב? אז בוקר טוב, תודה על ההזמנה. נקודת המוצא שלנו היא שאישה שחלתה בסרטן שד ומגיעה אלינו לקרינה, היא הולכת לריפוי מלא. וכי הולכת לריפוי מלא, תוחלת חייה שלמה ומלאה, ואני צריכה להסתכל עליה לא עכשיו, אלא בעוד 30 ו-40 ו-50 שנה. ומכאן הכל נגזר. אז אם היו לו בעלותות חיוביות, ברור שאני צריכה לטפל לה בכל התחנות, ופחות לעשות הנחה על שדות קרינה, כי אולי זה הצ'אנס שלי לרפא אותה. מצד שני, זה מוסיף לה אזורי קרינה, ופה נכנס לשיקול בדיוק מה שפרופסור פופופצר אמר על ממירויות משניות. אז יש לנו פה מין איזה חרב כזאת, לוותר, לא לוותר, ללכת לצד האגרסיבי יותר, או ולוודא החלמה מלאה. אז כמו תמיד, יש מחקרים שאנחנו מחרקים שיבשילו, אם היו בלוטות שנעלמו בבית השחי אחרי טיפול טרום ניתוחי, האם אני צריכה לטפל בבית השחי או לא. זה יחסוך הרבה מאוד בשדות קרינה, ועל זה למשל תהיה לנו תשובה, אני מניחה, בשנתיים הקרובות. נקודות נוספות. נשים צעירות שלקו בממירות שד, יש להן אחוז גבוה להיות נשאיות, למשל של מוטציה ב-BRCA. האם מוטציה ב-BRCA שקשורה לתיקון נזקים ב-DNA, קשור ליותר ממאירויות בעתיד? אז יש על זה מחקר אחד, גילוי נאות, אני הייתי היוזמת שלו אחרי המחקר של הקרינה הקונטרלטרלית בנשאיות, כדי לוודא שאין יותר ממאירויות משניות בנשאיות, ואכן אין, בקוהורט של מעל 300 נשים ו-11 שנים של מעקב. שוב, זה מחקר אחד. ואז נכנסים כל מיני שיקולים קטנים יותר, כמו למשל קרינה לשד שמאל. אז אני רוצה לתת לכם ריאשורנס, בכל מכוני הקרינה בישראל מגנים על הלב במהלך קרינה, והלב לא אמור להיפגע במהלך קרינה לשד שמאל, ולמעשה החשש לפגיעה לבבית הוא כמעט אפס בקרינה מדוקדקת. אנחנו מסמנים את הלב, את ה-left anterior descending artery, ושומרים על המנה. אבל אז נכנסים כל מיני דברים קטנים כאלה, למשל, אישה שעברה ניתוח משמר שד ומוקרנת, השד הזה, היא לא תוכל להעניק ממנו, או יותר נכון, רוב הסיכויים שהיא לא תוכל להעניק ממנו, כי היו לי כאלה שכן הצליחו להעניק, אני צריכה להגיד לה את זה. זה נכנס בתוך רשימת ה-to-do list שלי, לפני שהיא חותמת על הסכמה מדעת, אוקיי? ולפעמים זה יוצר אסימטריה, כי השד השני יהיה יותר נפוח וגדוש, היא צריכה להיות מודעת לזה, זה צריך להיות איפשהו במחשבה שלי כמטפלת ושלה כמטופלת. אין לנו שליטה על זה, אבל זה משהו שצריך לקחת בחשבון. וכאן נכנסים עוד שיקולי קוסמטיקה, כן שחזור, לא שחזור, וכל הניואנסים הקטנים האלה של איך השד ייראה אחרי. אבל אני מעבירה את זכות הדיבור הלאה. כן.
תודה. אז בעצם את היית משנה את ה, את ה, את, את משנה את הטיפול בנשים צעירות לעומת נשים מבוגרות, נגיד באותם, עם אותה, אותו שלב מחלה? לא. לא, אני לא. אני לא. אני נקודת המוצא שלי, זה שהיא הולכת לריפוי, ואם אני אקרין לה את בית השחי, זה יעלה לה את סיכויי הריפוי ב9%, וזה מוכח מחקרית נכון להיום, אני לא אוותר על זה. כלומר, את לוקחת את ה... אנחנו לוקחים את היעילות, או מסתכלים על היעילות, ומטרת הטיפול יותר מאשר על הרעילות, עם כל הבעייתיות שבזה. נכון להיום, כן. אוקיי. עמיחי, נעבור אליך. מה לגבי גידולים גניקולוגיים וגידולים גידולי אשכים? איכשהו חיברנו את זה, כי זה קצת דומה, אך שונה. אז בוא נתחיל, שלום ושוב, תודה למארגנים על, על כנס חשוב, ואני מקווה שגם יהיה מוצלח בסופו של יום. נתחיל בנשים עם הגידולים הגניקולוגיים. אלה נשים בדרך כלל צעירות. המחלה היא קשורת ה-HPV, כולם יודעים, אבל לא תמיד. ולנשים צעירות שצריכות להתחיל את השיקולים של הטיפולים מיד בהתחלה עם ההבחנה. ולמה אני מתכוון? אנחנו יושבים כאונקולוגים שמטפלים בנשים האלה בצומת מול הגניקולוגים, האם האישה צריכה לעבור ניתוח רדיקלי או קרינה דפיניטיבית. מסתבר, ויש עבודות שנעשו פרוספקטיביות על הסיפור הזה, שאם אתה מנתח את הנשים הצעירות האלה ניתוח רדיקלי, ואחר כך, אתה יודע מראש שהיא צריכה הקרנה, ואחר כך היא תקבל הקרנה, השילוב של ניתוח פלוס קרינה פוגע באיכות חיים לטווח הארוך בצורה מקסימלית. משמעותית הרבה יותר מאשר כל אחת מהמודליטיז האלה לבד. ולכן אישה שנתונים שלה בסרטן צוואר רחם מראש מצדיקים קרינה פוסט-אופרטיבית, עדיף שתלך לקרינה דפיניטיבית מלכתחילה. זאת אומרת, תקבל את ההקרנה, וצריכים לדבר איתה על ההשלכות, הקרנה עם כימותרפיה, ולא ניתוח אפ-פרונט. גם בנשים הצעירות, למרות האמירות של הגניקולוגים, שאולי הנרתיק יישמר, כי אם היא תקבל הקרנה אחר כך, הוא לא יישמר. ומה קורה לנו בחולות האלה? החולות האלה מקבלות הקרנה לאזור הנרתיק. ואזור הנרתיק, בהתחלה, בהקרנה, הם בהלם של הטיפול, ואזור הנרתיק הוא חלל פוטנציאלי. מה זה חלל פוטנציאלי? למי שאינו רופא בקהל, חלל פוטנציאלי זה שהוא קולאפס לעצמו, כמו גרב, סגור על עצמו ביום יום. וכאשר הוא מקבל את הקרינה ונמצא בתהליך ריפוי, אם תהליך הריפוי לאחר הקרינה, הנרתיק יישאר סגור כל הזמן, התהליך ריפוי גרום למלטינג של דפנות הנרתיק אחת על השנייה, ובעצם להדבקה, להדהיזיה של הנרתיק, ואותה אישה לא תוכל לקיים יחסי מין בעתיד. ולא תוכל גם להיבדק. ולכן, כבר בשלבים הראשונים, אנחנו מכינים את החולות לצורך בשימוש במאמן נרתיקי, בעצם ויברטור, בצורה רפואית מיד אחרי הטיפול. אתם לא יכולים לדמיין את האברסיה שיש לאנשים מהדבר הזה, מהשימוש בויברטור מיד אחרי הטיפול. הן לא מוכנות בכלל שמשהו ייכנס להם שם, כי הן משייכות את הגידול, הן משייכות את הגידול ליחסי מין, הן מבינות את זה, ואנחנו צריכים לעבוד עליהן פסיכולוגית על הצורך הרפואי בשימוש הכמעט יומיומי בחודשים הראשונים אחרי הטיפול, כדי לא ליצור, זה כן ויברטור, אנחנו ממליצים, אנחנו קוראים לזה מאמן נרתיקי, אבל בפועל זה אמור לראות ולהיות כמו ויברטור. ניתן בסוף זמן להראות. ואנחנו אחר כך תשאלו, ואני אסביר לכם איך אנחנו מסתכלים על זה. האחיות שמטפלות מסבירות להם, והשיקום של החולה הוא בדרך כלל בעניין הזה. העניין השני זה הפוריות. זאת אומרת, זה נושא כבד לנשים צעירות שצריכות להבין שחלק מהפעמים הווסת לא תחזור להם, המחזור לא יחזור להם, התפקוד ההורמונלי לא יחזור, הניתוחים להרמת השחלות לא תמיד יעילים, היעילות שלהם מוטלת בספק בכלל, וזה גם פקטור שיכול לקחת זמן. זאת אומרת, זה יכול לעכב טיפול, אם חולה צריכה טיפול כאן ועכשיו, אתה לא תיתן לה את הזמן לעשות עוד ניתוח לפני הטיפול,
יצחה את הטיפול. צריך להדגיש גם ללא מקרינים בקהל, שבסך הכל גם האשכים וגם השחלות הם מבואים מאוד רגישים לקרינה. מאוד רגישים לקרינה, נכון. גם כבר למנות מאוד נמוכות, וזה אחד השיקולים שלנו באמת. חד משמעי, חד משמעי, וזה אחד השיקולים. אז רק אולי מילה מפת קוצר הזמן על גברים. אז בגברים בסרטן האשכים הקרנה לא משחקת את מרב התפקיד. שם יש ניתוח, שם יש כימותרפיה. אבל לעתים גם הקרנה, אם יש בלוטות פארה-אורטליות, אנחנו יודעים היום שבסמינומות אנחנו מעדיפים להקרין אותם אם הן לא גדולות מדי, וההשלכות הן לטווח הקצר והארוך, לטווח הקצר זה בבחילות הקשות שהם יכולים לסבול תוך כדי הטיפול, אגב שהם יזכרו בהם שנים אחר כך כשהם באים למעקבים, זאת אומרת זה בחילות שמשרישות בהם איזשהו זיכרון של טיפול קשה ובעייתי, והרטרוגרד אג'קוליישן שלפעמים יכול לקרות לא רק מניתוחי RPLND אלא גם מבלוטות פארה-אורטליות שכן או לא הוקרנו, אבל זו תופעת לוואי שיכולה לגרום לסטריליות, לאי-פריון בטווח הארוך. טוב, גידולי ראש צוואר היה מורית איתנו דוקטור בילן, אז יש אפילו פחות מחמש דקות, תודה. חמש דקות, אוקיי. אז גידולי ראש צוואר, אולי אירון מילה על משפט על גידולי ראש צוואר. אז אנחנו, קודם כל יש אוכלוסייה לא מבוטלת של צעירים עם גידולי ראש צוואר, אנחנו רואים עלייה מאוד גדולה בארץ של סרטן לשון בצעירות, אנחנו רואים כמובן גידולים שהם קשורים ל-HPV, שרואים את זה גם אצל צעירים וגם צעירות, וגם בזה יש עלייה, והגידולים הנפוצים מבחינת ראש צוואר, זה כמובן סרטן שקד ובסיס לשון. מה שאנחנו, השיקולים שלנו בהחלטה על הקרנה באוכלוסייה הזאת, כמו שעמיחי אמר בגידולים גינקולוגיים, שאותם שיקולים שאם אנחנו יכולים מנע ממודליטי, יש לנו קרינה, ניתוח וכימותרפיה, אם אנחנו יכולים למנע ממודליטי אחד, שלפעמים זה הניתוח, לפעמים זה הכימותרפיה, אנחנו נמנע מזה כדי לצמצם את התופעות לוואי. מבחינת סוגי ההקרנה, אז כמובן, טוב, זה קצת קשה להכניס את כל התורה על רגל אחד, אבל הטיפולים המודרניים שנקראים IMRT או VMAT, או כיום יש לנו טיפולים אדפטיביים שעושים שינויים בהתאמות בגודל של הטיפול לפי השינויים שחלים, את כל הדברים האלה אנחנו מיישמים בצעירים, כאשר המטרה היא בעצם לצמצם מצד אחד את הנזקים, מצד שני, בדומה למה שנאמר כאן ידי מרב, כמובן בצעירים אנחנו לא נחסוך שום דבר שקשור ליעילות הטיפול, קרי אנחנו מנסים לצמצם את המנות לאזורים שלא רצויים לקבל קרינה, מצד שני אנחנו אגרסיביים כמה שצריך וכמה שלפעמים אם יש התלבטות אז כמובן בצעירים אנחנו יותר אגרסיביים בלתת את המנת הטיפול באזור הנבחר. מילה אחת בלבד על פרוטונים, אנחנו מתחילים עכשיו איזשהו פרויקט מחקרים על פרוטונים, אז רק להגיד שבגדול היעילות של פרוטונים הוכחה בילדים, בצעירים כמובן יש לזה יתרון מסוים יעילות, לגידולים מסוימים. אני לא יודע אם הייתי אומר יעילות אגב, הייתי אומר... לא, ברעילות. כל היעילות של פרוטונים הוכח רק לעניין רעילות. בשלב זה בסרטן ראש צוואר אין עבודות מדעיות שמוכיחות שזה משפר משהו. אנחנו בשלב זה מעיקר מתמקדים על גידולים חוזרים שבהם אנחנו רוצים לצמצם את הרעילות כמה שיותר. טוב. אני אגיד רק מילה כנציג ה-CNS, גידולי המוח פה, אז אני רק אגיד מילה על גידולי מוח, שגם בהם, גם כן אוכלוסייה שאנחנו רואים לא מעט בגילאים הצעירים, גידול שאנחנו רואים לא מעט בגילאים הצעירים, ופה באמת החשש שלנו לצערי, אגב צריך להגיד רוב החולים גידולי מוח, בסופו של דבר ימותו ממחלתם, ולא תמיד אנחנו יכולים לדבר פה על תחלואה לטווח ארוך. עם זאת עדיין ישנם חולים שחיים גם שנים רבות לאחר הבחנה של גידולי מוח, ובהם השיקול העיקרי הוא באמת לנסות ולשמור, להגיע לשימור קוגניטיבי ככל הניתן, בעיקר באוכלוסייה צעירה שבהם הם עדיין אוכלוסייה שצפויה ללמוד ולהתפתח מקצועית, ופגיעה קוגניטיבית היא תמיד חשובה בחיים, אבל מי שעומד ומתכנן את המשך חייו, כמובן שזה חשוב יותר. אז יש לנו שיטות בתכנון הקרינה שבהם אנחנו מנסים לצמצם את הפגיעה הזאת עד כמה שאפשר. אחת האפשרות למשל זה פרוטונים שהזכיר פרופסור פופופצר. אבל גם תכנוני קרינה מורכבים יותר. האמת היא שלא ידעתי שתהיה איתנו סורלת סרקומה, אבל דוגמה,
הבאתי אחד מהדברים שאנחנו רואים אצל שורדים מסרקומה, זה עלייה בסיכוי לשברים לאורך שנים, גם שנים רבות לאחר קרינה, יש החלשות של העצמות, יש אטרופיה של גפיים לאחר קרינה, זה הכל שיקולים שאנחנו צריכים לקחת בחשבון. ואם משהו שפחות נגענו בו, ואני מניח שיגעו בהמשך, זה כל השינויים בדימוי גוף, זה נכון גם בעצם בכל מחלה בערך שהזכרנו, שוב תמיד דימוי גוף הוא חשוב, אבל גם אוכלוסייה צעירה שעומדת לפני בניית חיים וזוגיות והשתלבות חברתית, צריך לתת לזה את הדעת. ככה אם נגיע לסלייד האחרון, אנחנו בעצם, גם זה מסכם את מה שאמרו הדוברים הקודמים, אנחנו עדיין לא מתפשרים ונוטים לא להתפשר על יעילות הטיפול ולא לשנות את הטיפול ואת מטרת הטיפול, אם זה לריפוי או אם זה לפליאציה משמעותית, אבל כן צריכים לתת את הדעת לרעילות, גם רעילות קצרת הטווח וגם כמובן רעילות ארוכת הטווח. וכמו שהזכרתי, יש תת ייצוג של האוכלוסייה הזאת במחקרים, זה אחת, בעיניי אחת הבעיות הקשות ואחת מהקשיים שלנו בהתייחסות הייחודית אולי לאוכלוסייה הזאת, ואני מקווה שזה ישתנה עם הזמן, ובזה נסיים, תודה רבה. רק הייתה הערה לקהל, נכון שרון? יש לך הערה. כן, את יכולה. באיזה בית חולים את עובדת? לגבי גודל הנרתיק, אני מסכים איתך, זה לא קשור. לגבי שימוש במאמן נרתיקי לעומת ויברטור, יש ניסיון שנים רבות בזה. כמובן, האחיות הן המשדכות את האביזר לאישה, אבל כשאתה נותן לאישה לבחור בין ויברטור למאמן נרתיקי הגנרי, רובם בוחרות בויברטור כמאמן נרתיקי, ואנחנו צריכים להציע להם את הדבר הזה כחלק מהאינוונטר, ורוב הנשים, חרדיות, ערביות, כל העדות, כל המינים, מעדיפות ברובם לבחור, מכל המגוון, מעדיפות ברובם בוחרות בויברטור, במשהו שנראה כמו הדבר הפיזיולוגי, ולא במאמן הנרתיקי הגנרי. ואנחנו לא רק שלא מתנגדים לזה, אלא מברכים על זה. זה בוודאי יכול לקרות, ובוודאי קורה. אני חושב שאמירות נחרצות שלא לקרוא לזה ככה, או כן להסתכל על זה ככה, לא מתאימות לטיפולים שאנחנו נותנים. אנחנו נותנים אותם, והאחיות מטווחות את כל הדברים האלה, ואנשים מקבלות את זה, וקונות את זה, ועושות את מה שצריך, כדי להגיע לטיפולים נכון. ואכן אנחנו כבר עוד לפני ההמלצות האלה שיצאו של 5 שנים, גם אנחנו ממליצים טווח ארוך של שימוש
במאמני נרתיק או בוויברטור, במה ש... איך שתקראי לזה, לטווח ארוך. אז אנחנו שם. תודה. תודה רבה.